זאת אומרת, כל מה שאמרתי עכשיו על השורש נכון לגבי כל התהליכים. זאת אומרת, מה אמרתי? אמרתי שהבנת השאלה היא התשובה. עכשיו, איפה זה נכון לגבי סתם תהליך פשוט? נגיד בן אדם ביום יום מתלבט באיזו התלבטות. ואז הוא אומר, טוב, מה לעשות? אז אמר אותו, בוא ננסה להבין את השאלה שלך. למה אתה רוצה ככה? למה אתה רוצה ככה? מה מהות הספק? ואז אם הוא מבין את השאלה מרגע, אבל זה לא משנה בכלל, זה אחד. אבל בכל זאת הוא עושה משהו בסופו של דבר. בכל זאת אלוהים בסוף ברא תורה, גם בלי סיבה. זה לא משנה מה אתה עושה. אתה עושה. אתה עושה. אתה עושה מה שבא לך, אבל תכל'ס זה לא משנה מה שאתה עושה. אתה מבין שגם זה וגם זה, בסופו של דבר, זה לא ישנה שום דבר. תבין, אין שום אפשרות לתת תשובה שכלית לשאלה למה אלוהים ברא את העולם. כי כל סיבה שתיתן, אני אשאל אותך, ומה הסיבה של לשמה קיימת התכלית הזאת? ואף על פי כן הוא ברא, לצורך האנלוגיה. זאת אומרת, מצד אחד מוכרח שיש סיבה, מצד שני מוכרח שאין סיבה. מה לעשות? מצד אחד מוכרח שהוא רצה, כי עובדה שהוא עשה, מצד שני מוכרח שהוא לא רצה, כי מי הכריח אותו לברוא את הרצון? שני הדברים נכונים. זאת אומרת שאם אני חווה רצון לעזוב את הדירה שאני גר בה עכשיו ומצד שני חווה שטוב לי שם באיזשהו מובן, הסבל הוא מזה שאני חושב שצריכה להיות לי תשובה ברורה. יפה, נכון. מכך שאתה חושב שזה רע שאתה אין לך תשובה. ההתלבטות שלך, כל דבר בעולם יש לו שורש. השורש של ההתלבטות שלך אם לעשות פעולה או לא, ושאתה לא מסוגל להגיע להחלטה, זה בדיוק, השורש שלו זה ההתלבטות של אלוהים, ההתלבטות הראשונה. האם לברוא את העולם כן או לא, גם הוא לא מסוגל להגיע להחלטה, כי שניהם טובים באותו מידה, או שניהם רעים באותו מידה, או שניהם לא משנים באותו מידה. ובכל זאת בסוף הוא החליט לברור, או אפשר להגיד שבכל זאת מבחינתו הוא לא בורא, נגיד, אתה מבין?